אנחנו לבד בחושך, תעזרו לנו. רגע, לא רואים כאן. רגע. המצלמה עומדת להיגמר הטעינה של המצלמה. אנחנו חייבים עזרה. אם מישהו יכול למצוא אותנו, שימצא. והנה החברה שלי החכמה, ואני המטומטמת. סיגלית. היא קצת קוקוריקו, אם אפשר להגיד. היא רצתה לקרוא לעצמה סיגל ומאיה, נכון? זה שמות מטומטמים. כמוך. אני כחולית. את כחולית. ואת אמורה להיות הבת המטומטמת. לא אכפת לי, אני לא מקשיבה לך. לך, גאונה, אני לא בן. לעזאזל איתך. טוב, איך נצא מהטרגדיה הזאת? תיזהרי. בחושך לא רואים כלום. בוא נרוץ בחושך. ויד גלידה, זה גלידה עכשיו, גלידה. גלידה.